ובכן, לא סתם, בוקר טוב. אחרי שבישלנו ובישלנו ואפינו, לא אפינו, אפינו, לא אפינו, הגיע הזמן אפייה. מי כמונו שלא אוהב שמרים? כולם אוהבים שמרים. אז נעשה מאפה שמרים. נעשה אותה אישית. נאפה אותה. ונהנה מהחיים. לעבודה. כאשר משתמשים בשמרים, אז יש את קוביה ידועה, ויש את השמרים הטריים שנראים כמו פירורים עם או בלי משפר אפייה, ויש כמובן את היבשים שבתעשייה משתמשים בהם כי הם עמידים מאוד. כאשר משתמשים בקוביה, שזה למעשה פטריות חיות, רצוי לעשות מה שנקרא סטארטר, זאת אומרת לפורר את קוביה, נוסיף מים מעט על זה, מעט סוכר, נגיעה של סוכר, כי שמרים וסוכר הולכים נהדר, ומעט קמח. נחסות על זה, מערבבים את זה יחד לעיסה, ומכסים שוב במעט קמח, וממתינים לראות האם מופיעות בועות, כלומר האם המיקרובים חיים ופולטים לתחמוץ את הפחמן. יעני גזים, יעני מטפחים. והיה וכן, אז זאת אומרת שהשמרים האלה קובעים לשימוש. מה קורה כשפג תוקף? זה לא בדיוק הדיוק שבא בתאריך, אלא התנאים שבהם הוחזקה קוביית השמרים, ולכן השיטה הזאת של הכנת סטארטר יכולה להוכיח האם עדיין השמרים תקינים לשימוש או לא. אוקיי, נכסה את זה, ניתן זה לעמוד עד שזה יתפח. בינתיים כמובן ננפה את הקמח, זה קמח לעוגות, למרות שעדיף להשתמש בקמח לבצק שמרים, הוא מכין יותר גלוטן ויותר גמיש. זה טוב לעוגיות, אז בכלל קמח הזה קצת לא מתאים לעניין, אבל נראה מה, אם הוא יחיה או לא יחיה. איפה הבעיה? הבעיה זה אם עושים בצק שמרים כרוך, זאת אומרת מוסיפים חמאה ומתחילים לקפל ומתחילים קרעים בבצק, אחת הסיבות העיקריות זה חסר בגלוטן, שהגמישות שהוא מפחית, או חסר של גלוטן מפחית את הגמישות, כמו שאמרתי, ולכן עדיף לקחת את הקמח התואם. אבל פעם היו משתמשים בקמח אחד, ובזה היה נגמר הסיפור והכל היה בסדר. טוב, נתחיל לעבוד. נפה, קמח. כמו שאני בכל אפייה אומר, לא רק אני מצטט, שחייבים לסנן דרך נפה משתי סיבות. אחת, לא למצוא פה חלבונים מהלכים, שזה נדיר, יחסי, תלוי באיזה קמח כמובן. ודבר שני, זה פשוט בגלל הדחיסה של הקמח בשקית, לעורר את הקמח, לעורר אותו, וכך הוא יתעורר לחיים טוב יותר.
בניגוד, סליחה, בניגוד לרוב, רובם ככולם, של משתמשי מקלות וניל, שחורצים, מוצאים את הגרעינים, מכניסים לתוך הנוזל את הגרעינים, ואחרי זה גם את המקל בפנים, ואחרי זה טוענים שאפשר להוציא את המקל ולייבש אותו ולשים אותו בתוך סוכר, ואז לקבל טעם של סוכר וניל. ובפרט מי שמבשל בחלב, על אחת כמה וכמה, כמה שזה חכם. לא, זה מטופש. כי לבשל בחלב אחרי זה לשים את זה בחוץ, זה מחמיץ וזה מאוד נחמד. אבל, סליחה, אני קצת מצונן. מה שאני עושה הוא דבר הרבה יותר פשוט. אני לוקח את המקלות וניל, שם אותם קצוצים בתוך מטחנה של תבלינים שמיועדת, המטחנה הזאת ספציפית, אני שומר אותה לצרכים מתוקים, כמו טחינה של סוכר וקינמון וכיוצא בזה. גם לפי הצבע אפשר לראות שהסוכר הוא לא לבן, הסוכר הוא כהה, וזה בגלל המקלות התכונים. מה שאני עושה עכשיו, אני טוחן לאבקה את הסוכר, הופך אותו, כמו שאמרת, לאבקה ומסנן אותו, ומקבל אבקת סוכר וניל טרי, איכותי מאוד, וכמובן אין חשש שיחמיץ כתוצאה מבישול המקל בתוך חלב או נוזל אחר. אז אני הולך להרעיש, אתה לא צריך לשמוע רעש. אוקיי, תחון. אפשר לראות שיחסית למה שהיה הסוכר הלבין, לא כסוכר לבן לחלוטין, וזה בסדר, כי גם ככה אנחנו רופאים ולא יראו את זה. מה שעכשיו אני צריך לעשות זה פשוט מכאן לקחת 7 כפות של סוכר, להכניס לתוך הקמח. לפני שאני תוחב פנימה כלי, חייבים לנתק מהחשמל. כן, מהחשמל. כי בכל זאת זה כלי חשמלי, מפסקים ועניינים, ולא רוצים שיבצר מצב של מגע חשמלי חי. ניקח פה 7 כפות, נסנן, לא רואים? תכף נראה, הרי לכם מה שנשאר לא גרוס בצורה מספקת שלא עובר את המסננת, פשוט מחזיר בחזרה לתוך הקופסה של הסוכר. אוקיי, רוצה לראות שיש פה שיירים וזה בסדר. אוקיי, יש פה שיירים והם יחזרו בחזרה לקופסה, וכך ניקח כמות סוכר הנדרשת. טוב, כמו שאמרתי, זה לא עבר, ובסדר גמור. פשוט חזר לקופסה ונוכל את זה שוב. כרגע גם מעט קינמון, אני אוסיף לחגיגה, וגם הוא כמובן עבר תחינה ממקל, שזה המצב האופטימלי מבחינת קבלת קינמון טרי ויפה. זה חוזר שוב. זהו, זה מבחינת היבשים. נבדוק מה קורה במדור הסיסה, עוד מעט זה מוכן. כרגע לזה אני צריך להוסיף 3 ביצים. אני לא שובר ביצה ישר לפה, אני טורף את הביצה ומסנן אותה. לא קליפות ולא שום דבר אני לא צריך, חוץ מזה כשזה טרוף הביצה נטמעת הרבה יותר טוב מאשר החלבון והחלמון, לא בדיוק מתערבבים כיאות כאשר טורפים את זה עם מזלג. בינתיים הסוכר שטחנתי לאבקת סוכר
הוא פשוט מחזיר אותו חזרה לתוך הקופסה של הסוכר. זה לא כל כך מעניין, קצת אני מגרד את זה, אבל בעיקרון, בגלל שזה משמש אך ורק לסוכר, אז אין לי בעיה עם זה. אוקיי, יש לי פה שלוש ביצים. היות ואני צריך להוסיף מים, חלב, מיץ, כל אחד מוסיף מה שהוא רוצה, אז נוסיף מים. לא בכמות הסופית כמובן, כי אני לא יודע כמה מים אני אצטרך. זה תלוי במזג האוויר, זה תלוי בקמח, תלוי בהרבה גורמים. כתוב כמות מסוימת ונראה אם זה מתקיים. לא צריך לשפוך את הכל בבת אחת. טוב. גם טחנתי, גם סיננתי, אני רק אעביר את זה דרך מסננת לתוך הקמח ונתחיל ללוש את הבצק ונוסיף כמובן את השמרים ומעט מלח לפי הצורך. אוקיי, בואו נראה את מצב השמרים, בבקשה. אנחנו רואים שיש פה תפיחה מאוד מאוד יפה, זה אומר שהשמרים הם תקינים. היצורים הקטנים האלה חיים יפה. וכמובן זה הולך לתוך הקמח. נשפוך לפה חלב טחון שישטוף את השמרים, חבל עליהם, חוץ מזה שזה כמות מדודה אז לא נפחית מהכמות. אוקיי, ונתחיל ללוש אותו לכם. זהו. לא מזמן אחד הגולשים שאל אותי אם אני אופה כמקצוע. לא, אבל ודאי שאני אופה. וכאשר לומדים במוסד קולינרי, אני למדתי בתדמור, אז כמובן שלומדים גם אפייה, קונדיטוריה וכיוצא בזה. מקבלים את היסודות, מה עושים עם היסודות, לאן מתכתבים איתם, זה תלוי באדם באופן אישי. טוב, אני אתחיל לעבוד. בשלב הזה אני אוסיף מלח. כפית מלח, משמש גם כטעם, מגביר טעם מתוק וגם טעים לקשרים של הרשת גלוטן. אני משתמש במים שציננתי במשך הלילה, אני לא רוצה שהבצק יתפתח או יתפח מהר, שעשה את העבודה שלו לאט. אחרי שאני מגבש לכדי כדור, אני אוריד את זה לשיש, כדי שאפשר יהיה ללוש בצורה הרבה יותר יעילה. כפי שניתן לראות, אחד המרכיבים שחסרים זה חמאה. כאשר משתמשים במכונה, ברור שהרבה יותר קל להטמיע את החמאה בתוך הבצק. יש מקומות שראיתי שהחמאה קודמת למים ומקומות אחרים שהמים קודמים לחמאה. שומן, שמן לא אוהב מים, ולכן לטעמי, יכול להיות שאני טועה, אם מטמיעים את החמאה בתוך הקמח ואחרי זה מוסיפים מים, למעשה הקמח לא נלוש בצורה נכונה, זו דעתי. ולכן, אחרי שאני לש את הבצק, והבצק הוא הומוגני, אז אני מוסיף את השומן, את החמאה, וכשנטמעת, היא נטמעת בתוך הבצק בצורה הרבה יותר טובה, ומגינה עליו בצורה הרבה יותר טובה.
זהו, זו דעתי. ו... יכולים לחלוק עליה, וזה בסדר. מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני הולך לרכך מעט את החמאה, כיוון שאני נש ביד, ובמקום לשפוך קמח על השיש, על מנת שהבצק לא ידבק, אני פשוט מוסיף חמאה על הבצק, ומהשומנים יהיה לי יותר קל לעבוד על השיש. זו גם אחת הסיבות. הפעוטות, אבל עדיין. אוקיי, מוססתי את החמאה, כאן נכון נזלה, ונוסיף אותה לכאן, ונתחיל להטמיע אותה. כמו שאמרתי, יש ויש. יש כאלה שמטמיעים אותה מההתחלה, בתוך הקלח. לכאורה היא נראית כאילו לא שייכת לעניין, היא תהיה שייכת לעניין בסופו של דבר. טוב, המערום נראה קצת אבסורדי, אבל אפשר לראות שהחמאה נטמעה בתוך הבצק. בקילו קמח להכניס 200 גרם חמאה, כן, זה די מטורף, עושים את זה בדרך כלל בבריאוש. אבל אני החלטתי שבעוגת השמרים שלי הוא מה שיהיה. מי לא אוהב חמאה? טוב, אני אמשיך במלחמתי. החלטתי לגייס לעזרתי סופר קלף. אם יש סופר טנקר, מותר לי גם סופר קלף, נכון? נכון? לא להתייאש, תסתכלו איזה יופי מתפתח. מגלגלים ומשטחים, מגלגלים ומשטחים. זמן? ברור, איזה שאלה. אבל תוצאה סופית, אוהו. טוב, היום אני בן 66, ניפגש בגיל 70, ותראו אותי עדיין לש. אוקיי, הצלחתי, לא? בצק הוא פשוט נפלא. עכשיו, מבחינת ההתפחה שלו, בגלל כמות השומן, הוא התפח המון המון זמן והנורא נורא לאט. בסדר, לכו תשתלו עצים, תזרעו את השדות, מה יש? לא אמות, כי איך יהיה באספר מעשה יאו. מעשייה או מעשייה. אוקיי. נגיעה של קמח, שלא ידבק לגמרי. בצק בפנים, כן, החמוד הזה, וניילון נצמד, מגבות מלמעלה. אני מעריך שעתיים. נתראה. טוב, אני אשכנע את הניילון, את הנייר אפייה. מה אתה לא תופס? אתה לא תופס? אתה שמן, אה? אוקיי. תפוס את הניילון נשמע, שלא יזוז לי, אם לא ניילון, אני אעשה אותי, על מנת לחסן את הניילון נצמד בלי שעדים. איפה הפטנטים האלה? תמיד זה זז, נכון? תמיד שאנחנו רוצים לשים את הנייר אפייה, הולך לטייל. זה
זהו, עכשיו אפשר לשים נעלו כמו שצריך. בגלל גודל הקערה. אופה. נשים חצי. ועוד חצי. מזל. אוקיי, ביי, עוד שעתיים. טוב, כמו שאמרתי, בגלל עומס החמאה, סביר להניח, ייקח לו שעתיים, מה שלקח בערך, וזה הבצק שהתקבל, יפהפה. הבעיה עם בצק, שימו לב איך שהוא קורס, רק נגעתי בו. הבעיה עם בצק, שכאשר שוברים לו את השרים של הגלוטן, הוא פשוט נופל. לפעמים זה רוצה, אבל לא לפעמים. כשרוצים להמשיך לעבוד איתו, ברור שאנחנו רוצים לעשות את זה, אבל אם ניתן לו לטפוח יתר על המידה, סופו של דבר שיהיו קרעים בקשרים של הגלוטן, והבצק ייפול, ואחר כך שאנחנו רוצים להמשיך ולהטפיח אותו שנית, הוא לא יגיב באותה מידה של איכות כמו שהוא היה עושה לו היה שלם. ולכן, לא צריך להגזים בהטפחה. עכשיו מה שאני אעשה, אני אביא מגש, אני אשטח אותו, יוציא לו את האוויר, אוציא לו את האוויר, אשים אותו על מגש, כי בדרך כלל עושים כדור ושמים במקרר, מקררים וזה אחד. ואחר מנסים לרדד חמאה שהיא מוצקה כתוצאה מהיותה במקרר. אבל אם אני משטח אותו כמעט לאותו, לא כמעט אותו, אם משטח אותו למלבן, אז הרבה יותר קל אחר כך לרדד וגם פחות מאמץ מושקע על הרידוד ולחיצה של הבצק. טוב, קלף, אוקיי, נשחרר את הצדדים, ניתן לו לגלוש. זהו, נרקל משה בתחתית, שימו לב לאיזה רכות נפלאה של הבצק. זו לא מציאה גדולה, אני אעשה לפגזר אותו, כי אחר כך כשנגלגל אותו לא ידבק לגלילה בגלל שהקמח יפריע לו. אני אעשה לשטח אותו. להגיע למצב שהחמאה שנמצאת בתוך הבצק מתאבנת, כי אז כשאנחנו ננסה לרדד אנחנו פשוט נגרום לשברים של החמאה שנמצאת בתוך הבצק, כי הכנסתי המון חמאה וזה יקרע את הבצק, לא זו הכוונה. זהו, כמו שאמרתי, נהיה רפייה, ניילון נצמד ולמקרר. למעשה אני חושב שאפילו מספיק לנו נצמד בגלל הקמח שזריתי בתחתית הקערה ועכשיו הוא היה למעלה. טוב, לנו נצמד, יאללה ביי. זהו, ידידנו מוכן לקירוב, נתראה. טוב, עכשיו נלך למילוי. איזה זה מלך?
סימוקים וזבקים. כן, כאלה נחמדים. אוקיי? על זה נלך על חמוציות וסוכר. לא, דווקא דובדבנים מיובשים. צריך לפתוח דבש. לא יותר מדי. טוב, הדבש לא רוצה לרדת, אני אנזיל אותו קצת, 20 שניות במיקרו. זהו. הדבש השתכנע שכדאי לא לשתף פעולה. לא לבשל אותו, רק לחמם אותו טיפה, שישתף פעולה, שיהיה יותר נוזלי. טוב, אני אעזור להם לצאת וניפגש. טוב, אנחנו ניתן להם איזה פוש קטן. ונוסיף עוד קצת ביסקוויטים. לשים על הבצק. טוב, היות ואני יודע שעוד רגע יקום איזה חכם יגיד, תגיד, את המפלצת הזאת אתה הולך למרוח על בצק רך, נראה אותך גבר. לא. לא, לא שאני לא גבר, אני לא הולך למרוח. כשנעשה, אני אפרוס ניילון אחד. עושים לכם אה בבצק כרוך שמשטחים אותה, זה מה שאני אעשה. אני אשטח את זה דק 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 ואני אכל הבצק ויהיה נחמד. עכשיו מה אתה אומרים? מתחיל להסתדר, לא?
הפטיפר שלא התרסק, מוצא את מקומו נכבש. עכשיו אם אתם רוצים לסת עובי שווה, מה שעושים, אני אראה לכם. יודעים מה זה? אף אחד לא יודע, נכון? בטח שלא. ובכן, עכשיו נעשה את הכל בעובי אחד. שלנו שנח, כמו שאמרתי למעלה, יש מעט קמח, הנה ככה בתנזור, תמצא את דרכו הפוך על המשטח. נדבק, נדבק, אין מה לעשות. כלומר, יש. לא ריבדינו. אחרי זה לקחת צלח ולגרד את מה שנשאר, אם נשאר הרבה. אם לא, זה מה יש. כסף סתם. נרדד את הבצק, אבל לפי גודל המילוי זה מה שכמובן אני אשתמש, ובגלל שזה בצק שמרים אבל הוא לא כרוך, כלומר הוא לא מקופל, אז ניתן לקדר אותו או פשוט לאסוף את כל החלקים וליצור ממנו בצק אחיד וקרוב. זה קצת בעיה בגלל הקיפולים. טוב, נפגש שנגיע לעובי. דרך אגב, לעובי אני שוב משתמש או ב... שיפודים האלה או משיפודי עץ שהם מעט יותר רבים, ואז יש לי עובי אחיד. לא זורה הרבה קמח, רק על מעט לייבש את השכבה העליונה ושנוכל להפוך לצד השני. כן, נדבק קצת, לא נורא. נשרוד ונסדר את זה. רוצה לראות איך שאני משחק? יופי. דקה זה לא חוכמה. להשתחרר זה לא חוכמה. זהו, בחיים, צחוק צחוק. נעשה עכשיו על הצד שתימחתי מעט. גם פה אני לא מקמח בטונה,
אני רוצה להחזיר הרבה קמח לתוך המצה. כן, יש לי מברשת, בהחלט. לא האמנת שיש לי מברשת, אה? בסדר. כל הקמח אני אשים בפינה, שיהיה בהמתנה, אולי נצטרך אותו. אולי לא. טוב, אני אשאר פה. כן, העובד בסדר. 3 מילימטר זה בסדר. נחזיר בחזרה את המידוי. למצוא את החיבור ביניהם, נכון, בדיוק. יש. כן, כל הייתי רוצה שיתרומם. עושה את זה לאט לאט. לא להיבהל, זה צמוד לניילון, זה בסדר. את הגלגול הראשוני, צריך טיפה, הגלגול הראשוני טיפה פנוי, ולכן נאסיר את המילוי מפה, ואיזה שקורא זה פאץ' קראי. כן. זהו, זה מה שלא רציתי שיקרה. שקט אתם. זהו, עכשיו, מה עוד? אנחנו לא צריכים את הקטע הזה. תכף. כן, כן, בוודאי, עם הקלף, ברור, איזה שאלה. מה כמו שעם הקלף? זאת אומרת, עם האצבעות. שיושבים באמצע תמיד רואים יותר טוב, נכון? פר, אל תגידו שלא. נו, אז אותו דבר בעוגות. אלה שבאמצע יקבלו את הכמות המלאה. עוד טיפה, אמרתם? עכשיו, נחתוך את זה. יופי. מעט קמח פה. לעבוד. עכשיו נחלבי תבניות וממתיני 100%. כן.
שבניות חד פעמיות בגודל נתון, קצת יותר, זה קצת יותר קטן או זה יותר גדול, זה טוב שיהיה לו לאן להיפתח. אני רק אחליף את הסכין, זה סכין חלקה ולא סכין שיניים, היא קורעת לי את הבצק. ונעשה, כן, בגודל הזה. לוקחים את הקצה, ככה. מדוע לטוסיק? שלא יתחיל להסתובב. טוב, כשאני אסיים, ניפגש. היות והתפר היה למטה, והוא נמאח לי כל פעם שאני הייתי חותך, אז הבה נדחק מעלו, ונשים אותו למעלה, כדי שאפשר יהיה לקחת אותו. אתם רואים כמי שהבצק הזה רך, נהדר, אה? זהו. עכשיו נראה אותו דיבור נגדי. טוב. החיילים שלי מסודרים. עכשיו יש לנו עניין עם הביצים. בדרך כלל, מה שעושים שאומרים ביצים, תופעים ביצים, שמים לפעמים קצת נזל או חייצה בזה, ומורחים עם מברשת. העניין הוא שזה גם לא נוח. זה אומנם לא הרבה, אבל לא נוח. אני לא פיתחתי את השיטה הזאת. אני פשוט העתקתי אותה. היא קיימת בתעשייה. משתמשים בה בעיקר לפיזור אבקת שוקולד. וזה עם אקדח חשמלי. מרסס. אז שעושים בבית אבות מאות על מאות על מאות של בורקסים וצריך למרוח אותם, והגורים בהם זה הקטנטנים, זה מאות רבות ומזזים ולא רוצים לעמוד מתחת לרשת. אז מה שעשיתי, פשוט טרפתי ביצים למצב נוזלי, אני רוצה להקציף, אין צורך. עכשיו ניקח מסננת עדינה ומרסס. משפך כמובן. אוקיי. יש לנו מרסס, יש לנו משפך ויש לנו מסננת. שלוש ניסיון שיצליח, לא? אופס, נכון שאופס, יופי. אוקיי, לא סגור, מרסס, לא מרסס. אוקיי, וכך אני ארסס את הביצים. אתם רוצים לראות? טוב. נכון, זה לא עושה ריסוס של עננה, אבל כרגע זה לא בעיה. איפה הבעיה? הבעיה כאשר זה יצפח, ואז אני עלול לזעזע. מרסיסים יותר טובים, אלה מרסיסים שהפייה שלהם היא נפתח את המסגר, זה בורגית, ואז אפשר להדק ולקבל ממש תרסיס. כרגע זה מה יש. עדיין זה יותר טוב ממברשת. כמו שאמרתי, כרגע היא לא הבעיה, הבעיה היא אחר כך, שזה תפח. לתרות אחרי ההתפחה. טוב, אני מקווה שלא מקליט. ככה תראו אותי עושה משהו מצחיק. וואי, זה עובד. טוב, לא חשוב. אוקיי. אף אחד לא מושלם.
תמיד טוב לרסס שני ריסוסים, אחד לפני, זאת אומרת לפני שהוא תפח, ואז אפשר נקרא לזה בצורה הרבה יותר מהודקת למרוח את הביצה, ואחר כך אחרי התפחה שהוא גדל והפירמידה עולה, אז יש מקומות שלא קיבלו ריסוס, הם גם מתייבשים, וגם מבחינה אסתטית הם פחות יפים. אוקיי, ראיתם? טוב, להתפחה כמובן העולם עכשיו קריר, אין רוח יבשה, אבל עדיין כדאי לחסות. שנשאר. טוב, את הבצק שנשאר אני ארדד אותו. לא, אני לא זורק קמח, אני לא קונדיטור סופר דרופר עם חיוכים של לא יודע מה. מה כן, לא משנה. זורקים. ככה מחזר להנעתי. טוב, כמו שאמרתי, יש לי פה בצק. קצת אני אחרי אותו. זהו, ונרדד אותו. שידם. שוב קצת קמח, לא רוצה להתפרע. בסוף, חבל להם. טוב, מה שנעשה עכשיו פשוט אני אזרה שוקול הצ'יפס, סבן מהבית ספר היסודי שלי. זו, שישאר לנו לא עוד פעם. ו... בדיוק. זה אחד.
גיבור גדול, אה? אחרי שיודעים מה לעשות. אין בעיה. טוב, ראיתם, הצגה שנייה זה עולה כסף. אוקיי, אותו דבר. זה כבר נגלול כמה שיש, אפילו שהם כבר לא אחידים מבחינת הגודל, וככה נאפה את זה בתנור. אין טעם לחתוך את זה, נעשה את זה בתבנית, נמרח ביצים ויהיה בסדר. טוב, ציפור לחצה לי באוזן, לחצה לי באוזן שאני קצת יותר פרודוקטיבי. אני יודע שלא הייתה פשוט ככה, נכון? נכון, סתניה. זהו. נלוח. עכשיו, ניקח את זה, וניקח את זה, ואלה ככה. זה נעדק פה בקצה. שאתם שותפים מלאים להחלטות כבדות המשקל. טוב, עכשיו נחצה את זה לשניים, ופה ניסה לסגור את זה שלא יטפטף לנו. כנס, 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 שום את הפה. גם אתה. זהו. זה אחד. גם אתם, עשו בבקשה. נו, זהו. ניתן בשני. נמרח על זה ביצים. ולטרול. גם פה נרסס. ונשתר עם המברשת, אבל עדיין זה לא רב. ניתן זה לתפוח ונמשיך. יפה. כמובן, נהיה לו נצמח, ברור, איזה שאלה. ממש לקראת קו הסיום. וזה אומר, הכנסה לתנור. וזה אומר שצריך שוב למרוח ביצה. זה לא המצב האופטימלי מבחינת המרסס, אבל יותר נוח מאשר עם המברשת. המברשת רק אפזר את הביצה. מרח סביב. אבל אם אני אקח את המברשת, אתחיל לטייל על פני השטח, בעיקר פה בסלילים האלה, אתה מתחיל לנענע ולזעזע. לכן, נגיעה קלה, סביב,
הוא מרסס במברשת, אין שום בעיה אותו דבר. מי אוכל מגדלים? טבח, טבח. כמובן שיש לנו גם את המוגה הזאת עם טיטים של שוקולד צ'יפס, שוקו צ'יפס. מי שלא זוכר, זה לא מים, זה ביצה. זה לא מים. מי שעושה קרואסונים מיודע את הצרה של השכבות גלילה ולכן מרסס טוב, לא מרסס הזה שיורה מים בצורה הזאת, אלא מרסס שמרסס מים, אז הריסוס הוא הרבה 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 יותר איכותי ונוח לשימוש. לתנור. אנחנו מחכים לתוצאות, ברור. זאת העוגה הראשונה. זאת השנייה. שומע לחלות, נכון. זה חם, אין מה לחתוך אותה. ומה שתנו עוד מעניין, זה כמובן הצינרול, כמו שקוראים לזה, השלק. כאשר אני זוכר בכל הקופה, בוודאי הטבח, לא? כן, כך. עכשיו מה שנעשה, נשים את הלב בצד, זה נשים פה ככה, והפתעה. מה ההפתעה? תותים. ברור. זה לא ישתחרר מהר, כי זה עדיין חם אש. טוב. נוריד את הקירות, לא נוריד את התחתית. זה ישתחרר רק אחרי שיהיה קריר. עכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות? חוץ מאשר לרייר, לקחת תות יפה. נראה אותו פה. אתה יכול לעמוד? בוודאי שהוא יכול לעמוד. ועוד אחד. יעמוד פה. ו... מי יכול לעמוד בקסם הזה? תגידו לי. מי יכול לעמוד בקסם הזה? אוקיי רבותיי, אוגריית גת הצינרול שלי לשבת. איזה שבת? היום ראשון. יאללה, ביי לכם. אוקיי, יש משהו שצריך לעשות כמו שעושים בכל המקומות, וזה אבקת סוכר נזרות מלמעלה. יופי! יאללה, הצגה נגמרה. ביי לכם! טוב, אז איך אנחנו נראים בעוגת שוקולד? ככה. עוד רותחת, כן, בדיוק. מספיק לשחק, לא? יאללה, ביי.